שלום לכולם וברוכים הבאים. אני שלי אופר והולך להעביר לכם את הקורס הבא בנושא פלאש. אז בואו נתחיל בשיעור. אז ברוכים הבאים לחלק השלישי של שיעור 9. בואו נראה מה יש לנו עד עכשיו. אנחנו יכולים לראות שיש לנו כרגע את הפלאבי ברד, מן הסתם הוא כרגע לא מגיב. והדבר הבא שאנחנו הולכים לעשות זה לגרום לו לזוז למטה. קודם כל בואו נתחיל עם הלמטה, שהוא יתחיל לי פה למטה. אז אני חוזר לקוד, חוזר לפלאפי, ושימו לב, כמו שבגם יצרתי אפדייט, שבעיקרון המניו מפעיל אותו, אותו דבר אני אעשה בפלאפי, בקלאס של הפלאפי גם כן ייצור פונקציה דומה. אני קורא לה public function, ושימו לב מה אני עושה. כרגע בואו נתחיל עם דבר בסיסי ואחר כך אנחנו נשפר את זה. אז נתחיל פלאפי mc.y. עכשיו שימו לב, ככל שאנחנו עולים יותר למעלה ככה y קטן, ככל שאנחנו יורדים יותר למטה ככה y גדל. בדומה לצוללת, ככל שנשים עליה יותר משקל ככה היא יורדת למטה. תחשבו על זה ככה. אז בואו נגיד שכל רגע, כל בעצם פריים שעובר פלאפי ירד 5 פיקסלים. עכשיו אתם כבר תראו את הבעיה הראשונה בכל העניין הזה. אוקיי, קודם כל לא הפעלנו את האפדט, בואו נפעיל את האפדט דרך גם. אנחנו יודעים שהאפדט עובד כל הזמן. אז מה שאני עושה, אני כותב פלאפי נקודה אפדט וחוזר לפלאש, וזה עדיין לא עובד לי. למה? והסיבה שזה לא עבד לנו, כי כמו קודם, שכחתי לעשות סייב, עוד פעם תזכרו, הכוכבית הזאת אומרת שזה לא נשמר, לוחץ קונטרול S, לחץ קונטרול Enter, ואתם תראו, כבר שאנחנו מקבלים אירורים, אבל הפלאפי יורד למטה. עכשיו, למה אנחנו מקבלים אירורים? כי אם תשימו לב, אנחנו קוראים לפלאפי אפדייט, שמפעיל את פלאפי MC, לפני שפלאפי בכלל נוצר. הרי נכון, הקראת פלאפי, בעצם הפונקציה הזאת נקראת רק כשאנחנו חוצים סטארט גיים. בעוד האפדייט עובד כבר לפני זה. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניצור משתנה בוליאני, שיכול להיות כמו שציינתי קודם בפרק השלישי, true or false, ואני אקרא לו if start, יהיה מסוג בוליאן, מן הסתם הוא יהיה false בתור התחלה, ובאפדייט של הגיים, אני הולך לשים if start. אני, לא, אני יכול לכתוב if שווה true, ואתם תראו שזה בסדר גמור. אם אחת עכשיו control enter, תראו שלא נקבל את האירור. אחת start, וכרגע זה לא התחיל כי הוא אף פעם לא קיבל את ה-true מן הסתם. אבל שימו לב שאני יכול לכתוב במקום if start שווה true, וזה היתרון של בוליאן, בגלל זה משתמשים בו, פשוט למחוק את זה, פשוט לכתוב if start, ואז זה אומר אם זה נכון. עכשיו הרי הוא מתחיל כ-false. מה שאנחנו צריכים לדאוג, שאני עושה reset game אחרי קריאת פלאפי, אחרי שפלאפי נוצר, if start שווה true. ועכשיו בואו נראה, אתם יכולים לראות שפלאפי עובד, אין לנו שום אירור. עכשיו, על פניו נראה שהכל בסדר, אבל יש לנו בכל זאת טעות, ואני אראה לכם את זה על ידי זה שה-Y, אני אעשה שהוא נוסף רק נקודה 1. בואו נראה שנייה. נראה אם פלאפי יורד לאט לאט לאט. נחץ back, נחץ עוד פעם start, ואתם רואים שנוצר לי עוד פלאפי. למה? כי כשבעצם המשחק הסתיים שאנחנו חוצים back, אוקיי, תחשוב שכרגע back זה כמו game over, אנחנו צריכים לחסל את המובי קליפ של פלאפי. נחץ עוד פעם back, ואתם תראו עוד פעם, יש לי עכשיו כבר שלושה פלאפים. אז איך אנחנו עושים את זה? אני חזרתי לקוד של הקלאס של פלאפי, ואני הולך לייצר פונקציה, בדרך כלל אני מסיים את הפונקציה הזאת בסוף של הקלאס, public function. כאילו בסוף של הקלאס, אבל שימו לב, לא מאחורי שתי סוגריים. זה עדיין בתוך ה-public class, אוקיי? public function destroy. עכשיו בעיקרון, כדי להוריד את ה-flappy MC, מה שאני צריך לעשות זה לכתוב flappy
mc נקודה parent remove child. למה כתבנו floppy mc parent? כי אני אומר להורה שלו בעצם תוריד את הילד שלך, ואיזה ילד תוריד? תוריד את הפלאפי mc. אוקיי, כי בעצם הפנייה הזאת היא אומר, פונה לא לפלאפי mc, היא פונה לאבא שלו. מי זה אבא שלו? האבא שלו זה game mc. אז game mc remove child פלאפי MC. אחד יכתוב גם מן הסתם Game MC, אבל אם אני אי פעם ישנה את זה, שלא צריך גם בדיסטורי לשנות את זה, אז פשוט אני כותב פלאפי MC נקודה parent. עכשיו remove child מן הסתם את פלאפי MC. עכשיו על פניו זה נראה בסדר, אבל אני כבר אומר לכם שזה יכול לגרום לאירורים, שלא יודע, פתאום יש איזה שיבוש, איזה לג של פרם אחד, הפלאפי נמחק, אחר כך אני חוזר, הוא כבר לא קיים, ואני יכול לבצר לי אירור. אז מה שהכי טוב לעשות, זה לכתוב if floppy mc. שזה אומר, אם הוא עדיין קיים. עכשיו, רק צריך לתת את הפקודה של הדיסטרוי, אז איפה אנחנו נתת את הפקודה של הדיסטרוי? בואו בקליק, אז אני אכתוב במקום... כאן בפונקציה הזאת, כי אנחנו נשתמש בזה עוד הרבה, אני אכתוב public function end game, אוקיי, שזה גם הבקי יפעיל את זה מן הסתם, והוא ילך לפלאפי ומן הסתם יעשה לו destroy. עכשיו כאן בואו בקליק, אז חוץ מגמי mc visible false אני אכתוב לו end game, וגם אם יש לי כבר את end game, בואו נעשה שיף start שווה false. אוקיי, ככה גם המשחק לא ימשיך לרוץ, מה שיכול לגרום לנו בעוד ב-CPU. חוזר למשחק, בואו נראה, יש לנו את פלאפי, לוחץ back, start. שימו לב, פלאפי כרגע יורד למטה, אבל ראיתם שהוא לא חזר על עצמו. כדי להחזיר את המהירות שלו, אני פשוט אחזור עוד פעם לפלאפי, ובמקום הנקודה אחת שעשיתי, בואו נחזור את החמש. ועוד שנייה אנחנו נראה, אנחנו נעשה את זה קצת עם תאוצה, שיהיה קצת איזינג, שהוא נופל לאט, ואז מתחיל ליפול מהר. בואו נראה. אז אתם רואים עכשיו שזה עובד. אז בשביל לעשות את האיזינג, את התאוצה הזאת, אני קודם כל חייב בפלאפי לייצר משתנה, שנקרא לו speed. הוא יהיה מסוג number, הוא הולך להיות יסרוני, מן הסתם גם כן יתחיל כ-0. בקריאת פלאפי אנחנו נדאג שהוא יהיה speed יהיה שווה 0, והוואי כרגע ילך לפי הספיד. עכשיו הספיד גם כן יתווסף לו כל frame נגיד נקודה 1. אנחנו נוכל לראות כרגע את התוצאה, בואו נראה. אתם יכולים לראות שיש תאוצה לפלאפי עד שהוא נופל. אז בואו רגע רק נגדיל את התאוצה הזאת, נגיד לנקודה 2. ואתם יכולים לראות שהנפילה הרבה יותר מהירה. עכשיו, אנחנו רוצים גם כן שכאשר אנחנו נלחץ על העכבר, שפלאפי בעצם מתרומם. אז איך אנחנו עושים את זה? אוקיי, אז אנחנו הולכים לעשות כפתור בעצם מכל המסך של הגם, ככה שכן אנחנו נלחץ עליו, פלאפ יעלה למעלה. אז אני חוזר לפלאש דיבלופ, חוזר לגם, ומייצר כאן, בעצם מגם MC, נותן לו ID event listener לכל הגם MC, גם כן של קליק, on, בעצם גם, סקרין, קליק, מייצר את הפונקציה, ושימו לב, אני חוזר כרגע לפלאפי ומייצר כאן public function floppy jump. אוקיי, שזה כאילו הקפיצה של פלאפי, ושימו לב מה אני הולך לעשות. אני הולך לתת לו לפלאפי בעצם ספיד, ישווה אותו לצורך העניין למינוס 5. עכשיו זה ניסוי וטעייה, אנחנו נראה מה הכי טוב בשבילו. וכאן, ועוד גיים סקרין, מן הסתם נגיד לפלאפי
שיעשה ג'אמפ. בואו נראה. Head start. אתם יכולים לראות שהוא קופץ. עכשיו, מן הסתם אנחנו צריכים לעשות את זה קצת יותר מהיר. אז קודם כל, הספיד יהיה 0.4 לצורך העניין, וכאן נתן לו 12. בואו נראה שנייה מה קורה. יש כאן קפיצה, אבל זו קפיצה לא הכי טובה. ניתן קפיצה אפילו יותר טובה. ניתן לה ספיד פלוס 1.10, הבנתי. בוא ניתן לה 1, נראה מה קורה. אתם יכולים לראות שזה פחות או יותר מה שאנחנו מצפים, שפלאפי נופל מהר יחסית ושלוחץ הוא עולה למעלה. אז אני אעשה ניסוי בתהייה כרגע ואני אמצא את המספרים הנכונים ואני אציג לכם אותם. אוקיי, שימו לב, אני כרגע הולך להפוך את ה-FPS של המשחק הזה ל-60, כי זה FPS של משחק אמיתי. ואז אתם יכולים לראות ש... המשחק זז מהר מדי. אז מה שאנחנו נעשה, כל הערכים שנתנו שם, שצורך העניין ספיד פלוס 1, נחלק ל-2, אז 0.5, ונגיד במקום 13, נעשה את זה 6.5. בואו נראה עכשיו איך זה ירוץ. בואו ניתן לו 7, נראה לי זה יותר טוב. לוחץ, זה מינוס 9 לצורך העניין. בואו נראה. וזה נראה לי יהיה מצוין במצב הזה. עכשיו בואו רק נדאג לזווית שלו. ושימו לב, אחר כך שיהיה לנו את הצינורות, יהיה לנו יותר קל לדעת אם זה בסדר או לא. אז בואו רק נדאג שהזווית שלו תשתנה גם כן בהתאם. אז לצורך העניין, פלאפי MC נקודה רוטיישן, אם אתם זוכרים זה מדויק על הזווית. אז כל עוד ספיד עולה, תן לו 10 מעלות. וכשאני לוחץ למעלה, בואו ניתן לו שישר הזווית שלו תהיה מינוס 45. אל תדאגו, אנחנו אחר כך נטפל בזה כמו שצריך, כרגע זה רק בשביל הבדיקה. נראה לי כאן נקודה 1 זה יהיה בסדר, אפילו נקודה חצי. בואו נראה. ושימו לב, יש לי טעות קטנה. טעות, שכחתי לכתוב רוטיישן בליין 46, נקודה כמובן רוטיישן. בואו נראה איך זה מתנהג. עד סטארט. יכולים לראות שאנחנו לוחצים עולה למעלה. ובואו נדאג שהזווית שלו תהיה קצת יותר למטה. אז רוטיישן, איפה זה כאן? פלוס שווה, לצורך העניין, נגיד 2. בואו נראה. אם הנפילה שלו תהיה יותר טובה. כן, זאת אומרת עכשיו שהנפילה שלו הרבה יותר טובה. עכשיו יש לי רק דבר אחד לעשות, וזה לדאוג לנקודת הפיבוט האמצע שלו. אתם יכולים לראות שהפיבוט שלו כרגע נמצאות כאן בפינה. אנחנו צריכים לדאוג שהם יהיו במרכז, פשוט אני לוחץ על A-Line, Horizontal Center ו-Vertical Center. עכשיו יזוז כמו שצריך. ובשיעור הבא כבר נטפל ברצפה ובצינורות שצריכים להגיע. וכמובן נשפר את התנועה שלו, שיזוז קצת יותר טוב.